פרשת כי תצא, פרק כ"ג, פסוק י'. כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. כי יבך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה, ויצא אל מחוץ למחנה, לא יבוא אל תוך המחנה. והיה לפנות ערב ירחץ במים, וכבוא השמש יבוא אל תוך המחנה, ויד תהיה לך מחוץ למחנה, ויצאת שם החוץ, ויתד תהיה לך על הזניך, והיה ושבתך חוץ, וחפרת בה, ושבת וכיסית את צעתך. כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר, ושב מאחריך. אז נגיד בקריאה ראשונה פשוטה, יש פסוק פתיחה כללי, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע, כותרת כללית או פתיחה כללית, תכף נעסוק בזה. יש פסוק חיתום כללי שהוא מנמק את כל הפרשה כולה, הפרשייה כולה, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, והיה מחניך קדוש, ולכן התוצאה צריכה להיות שמחניך קדוש. אולי ובאמצע יש רשימת דינים ספציפיים. מקרה לילה מחוץ למחנה, יציאה מחוץ למחנה כדי לעשות את הצרכים, כיסוי הצרכים. כן? אלה מדינים הפרטיים שנמצאים כאן, הספציפיים שנמצאים כאן בתוך הפרשייה. אני רוצה להתמקד בעיקר בפסוק הראשון, אבל לנסות להבין אותו מתוך הקריאה של הפרשה כולה. הפסוק הראשון אומר, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. מה פירושו של דבר ונשמרת, ויזהר מ, כן, ישמור את עצמך מ, כל דבר רע. מהו כל דבר רע? מהי כוונת התורה, מה כוונת הכתוב, שהוא אומר כל דבר רע. כאמור, ברור שיש למילים האלה תפקיד של הקדמה או כותרת כללית, כלל שאחריו באים פרטים, ובכל זאת צריך להבין משמעותו של הכלל וניסוחו, שהרי לא בכל פרשייה, לא בכל עניין שכתוב בתורה יש כלל ואחר כך פרט, כן? זה לא, התורה אומרת את הפרט, יכולה להגיד את הפרטים, זה מחנה על אויביך, איש כי יהיה טהור, או משהו כזה, או ננסח את זה באיזושהי דרך. ומה טבעו של הכלל? כל דבר רע. עכשיו, כיוון שיש גם חתימה, אז צריך לשים לב מה קורה בחתימה, שהרי יכול להיות שהחתימה היא מאירה גם את הפתיחה וכוללת את כל מה שנמצא באמצע. תודה רבה. מה כתוב בחתימה? אז אמרנו, יש שם נימוק. כלומר, למה צריך לשמור את כל הפרטים האלה? כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, להציל לך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש. כלומר, לכן והיה מחניך קדוש, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. שב מאחריך זה ניגוד למתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך מפניך. כלומר, חלילה אם הוא ישוב מאחריך, אז הוא לא יהיה בתוכך, הוא לא יתהלך בקרב מחניך, הוא לא יציל אותך, נכון? זה שב מאחריך. אז אם כך, אנחנו צריכים להבין שהמילים שנמצאות שם באמצע הן מילים משמעותיות שמתארות את העיקר, את הגרעין של מה שנמצא בפרשה, נכון? כך לכאורה צריך להבין, אז, אחרת הסדר לא מובן. והיה מחניך הקדוש ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. כלומר, אם לא תהיה בך ערוות דבר, ואז השם לא יראה בך ערוות דבר, הוא לא ישוב מאחריך. כיוון שזו חתימה לכל הפרשה, והמילים ולא יראה בך ערוות דבר, נאמרות כבר אחרי הסיכום והנימוק, אז צריך לומר שגם הן כוללות את כל מה שנאמר קודם. כלומר, לא שהתורה הוסיפה בו עוד פרט, לא יראה בך ערוות דבר, אלא שאומרת, כל מה שאמרתי קודם, זה לא יראה בך ערוות דבר. נכון? מובן, מובן מה שאמרתי, נכון? שהרי, שוב, מי כי השם אלוקיך מתהלך מקרב מחניך, אנחנו כבר בחתימה ובנימוק, לא בפרטים, בחיית המבנה. נכון? אז שהתורה מסיימת את זה, והיה מחניך קדוש, זה הניסוח החיובי, קדושה, שלילי ולא יראה בך ערוות דבר, ההפך מקדושה, ושב מאחריך התוצאה השלילית של החטא. ואם תשמור את הכל, אז השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להציל לך וכו'. טוב,
אז ממילא, הניתוח הלשוני, הטקסטואלי הזה, מביא אותנו למסקנה שהכלל של הפרשה, כפי שהוא כתוב בסוף, הוא קדוש, זה החיובי, ולא יראה במחנך הקדוש, ולא יראה בך ערווה דבר, שזה הניסוח השלילי של מחנך הקדוש. כלומר, הנושא זה יראה בך ערווה דבר, ערווה דבר הנראית, כן? זה הסיפור. אם כך, כלומר שהנושא הוא קדושה וערווה דבר, אז אנחנו מסתכלים אחר כך על הפרטים שנמצאים לפני כן, ואנחנו יכולים לזהות את הפרטים עם התוכן של קדושה וערווה דבר. מה עם הפרטים? איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה, קרי לילה, ויצא אל מחוץ למחנה, לא יבוא אל תוך המחנה. כלומר, טומאת קרי שמתמת את האדם, והוא צריך לצאת מחוץ למחנה ולא יהיה בתוכו. ואחר כך, דינים שונים שמנחים את האדם, את הפרשותיו וצרכיו, לעשות מחוץ למחנה ולחסותם. נכון? ואם כך, המונחים קדושה וערוות דבר מתייחסים לתחום הערווה, הריות, אבל במקרה נגיד הקל יחסית, לא של מעשה הריות, אלא של הרהור וקרי שבא בעקבותיו, כן, זה ערוות דבר, ושל עשיית הצרכים שהיא קשורה לערוות דבר במובן המילולי יותר, כלומר לחשיפת הגוף וצרכיו באופן לא צנוע, שיוצר, אני יודע, אפשר לומר, גם חשיפת הערווה, שזה קשור בעשיית הצרכים, וגם לכלוך או חוסר ניקיון שנמצא בתוך המחנה. גועל, כן? אפשר להשתמש במילה הזאת. כלומר, זה הנושא. הקדושה וערוות דבר מתייחסת לטומאת הקרי, שנגיד ענף קל של ערווה, ערוות דבר, ולעשיית הצרכים שקשורה לערווה מצד חשיפת הגוף העירום, וגם הצרכים עצמם שהם לכלוך, שהוא ביטוי של הפרשות האדם, שהוא מנוגד לקדושה כמעט במובן האסתטי. בסדר? זאת אומרת, זה הנושא. עכשיו, הגדרתי אותו דרך הסוף, הנושא של הפרשה. בהמשך הפרשה, המונח ערווה דבר מתייחס למעשה ערווה ממש. כי ייקח איש, אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו, כי מה צבא ערוות דבר, וכתב לה ספר כריתות, גירושין. מה זה מה צבא ערוות דבר? זה לא אחד מהדברים שמפורשים כאן כמובן, אלא מעשה ערווה, ניוף או משהו מעין זה, כן? מה צבא ערוות דבר? דבר המכוער המגונה מצד הריות. עכשיו נכון, חז"ל, כשהם מתייחסים לזה מסכת כתובות, בסוף מסכת כתובות, אז הם בסוף מסכת כתובות, הם מתייחסים, לא, בסוף מסכת גיטין, סליחה. חז"ל בסוף מסכת גיטין, כשהם מתייחסים לזה, יש שם כמה הצעות, מחלוקת תנאים על מה מדובר, ואחת מהם היא שבאמת הביטוי ערוות דבר לא חייב להתייחס לניאוף ממש, אלא למעשים המכוערים, כן, שהתנהגות מכוערת של אישה מול אנשים אחרים, שהיא לא ממש ערווה, כן, ואז זה קצת מתכתב עם עם הפרשה שלנו, שלא מתייחסת בוודאי למעשה ערווה ממש, אלא למעשים המתוארים בפרשה. בכל אופן, המונח ערווה דבר מתייחס לתחום העריות או גילוי הערווה, שוב שהוא קשור גם לעשיית הצרכים, זה הנושא. ואם כך, אז פחות או יותר הפרשה תחומה וסגורה לפי עניינה, עדיין צריך להבין למה העיסוק בערוות דבר באסתטיקה של הצרכים או של ההפרשות וחשיפת הגוף הוא נושא שקשור למלחמה. נכון? כלומר, כל הסוגיה הזאת היא מופיעה בהקשר של מלחמה. מחנה על אויביך, ואז התורה מדברת על כל הדברים האלה. האם בחיים הרגילים, באזרחות, מה שקוראים בימינו, אין שאלות של ערוות דבר, של קרי, של ניקיון, של הפרשות, הן לא צריכות להופיע שם, צריך להתייחס לזה. אם היינו מפרשים לפי מה שאמרתי עכשיו, רק לפי מה שאמרתי עכשיו, כלומר, שהכלל של הפרשה כתוב בסוף, קדושה וערוות דבר, הפרטים כתובים באמצע, קרי לילה, הפרשות, כיסית את צעתך ויתת יהיה לך על זניך, ויצאת שם החוץ, כל הדברים האלה כולם קשורים לעשיית ההפרשות מחוץ למחנה, ולחיסויים, מטעמים שהם כנראה אסתטיים, כאלה קשורים למצב האנושי, למצב המחנה, אז אנחנו יודעים בדיוק מה כתוב כאן, ואז יכול המפרש לפרש, שגם מה שכתוב ברישה של הפרשה, כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע,
מתייחס לאותו דבר בדיוק. כלומר, הכותרת מתרימה את הפרטים, והחתימה מבארת את הכותרת. מה זה כל דבר רע? מה שכתוב אחר כך, ערווה דבר אנטי קדושה, ומה זה אומר? זה כל הפרטים שרשומים שם, או אם נאמר בדרך כלל הוא פרט, כלל הוא פרט הוא כלל, וכל הדומים להם. כלומר, גם לא מה שמפורש, אבל גם דברים אחרים שהם דומים לזה, שהם מכוערים באותו מובן, במובן האסתטי, או במובן של דברים שנוגעים בערווה, אבל הם לא ערווה ממש, כן? לא מעשי גילוי עריות ממש. ואז כל הפרשה עוסקת, עוסקת באותו דבר, כן? באותו עניין. רש"י מבאר, כן, מהמילים של רש"י, נשמרת מכל דבר רע, שהשטן מקטרג בשעת הסכנה. כמו שלימדה אותנו נחמה לקרוא רש"י, נחמה ליבוביץ' אני מתכוון, מה היה קשה לרש"י, ומה הוא מתרץ, ומה הוא לא מסביר. אפשר, גם את זה אפשר לשאול. בוא נגיד, תחיל ממה הוא לא מסביר. מה הוא לא מסביר? כיוון שהשיעור כבר התחיל לפני 5 דקות, אתם יכולים לענות על השאלה הזאת. מה הוא לא מסביר? מה רע? מה רע? הוא לא מסביר מה רע, נכון? הוא לא עונה לשאלה הזאת, מה רע? נכון? זה לכאורה מה שהמפרש היה צריך לפרש. מה הוא כן מסביר? למה בזמן מלחמה דווקא? כלומר, מה הוקשה לו? למה התורה צריכה לבאר את העניינים האלה דווקא בזמן המלחמה? מה ששאלתי קודם. הרי השאלות של הנהגה, הנהגה צניעות נכונה, כן? הנהגת ערווה נכונה והנהגה אסתטית, כן, נכונה, כן, וכולי. גילוי ערווה, אי גילוי ערווה, עירום, הפרשות וכולי וכולי. הן שאלות כלליות, הן לא שאלות דווקא של המחנה, נכון? אז למה זה דווקא כאן? מתרץ רש"י, מפני שהשטן מקטרג בשעת הסכנה. כלומר, באמת, מה רש"י, בוא נגיד את התשובה המלאה, תגידו את התשובה המלאה, מה רש"י חושב? שכל מה שכתוב כאן, המשיכו את המשפט, המשך את המשפט, כמו שאומרים, נו, שכל מה שכתוב כאן הוא נכון תמיד, בכל מצב, אבל היה צריך לבאר אותו דווקא בשעת המלחמה, כיוון שהשטן מקטרג בשעת הסכנה, כפי שנאמר בסוף, להציל לך ולשב מאחריך, ועשת בסכנה. נכון? אז זה חמור יותר, כן? אז כיוון שהסיכון הוא חמור יותר, צריך להדגיש את זה דווקא בשעת המחנה. אבל באמת זה נכון תמיד. כן? ורש"י כנראה לא חושב שצריך לפרש את המונח דבר רע אחרת ממה שבארנו אותו. כלומר, אחרת הוא המבאר אותו, נכון? היה צריך לפרש אותו. אלא הוא מתפרש לפי המשכו. מה זה דבר רע? זה כותרת. יש ביאור אחר כך, כל הדברים שכתובים אחר כך, קדושה, צניעות, כלומר, שמירה על צניעות, הפרשות, יציאה מחוץ למחנה, וכו' וכו'. טוב, למה, בוא נחשוב רגע, מה מצדיק את הפירוש הזה חוץ ממה שכבר אמרנו? כלומר, הבנה של רש"י שבאמת יש לפרש את דבר רע, כפי פשוטו, אני מתכוון, כפי שהוא מתפרש בתוך הפרשה. פשוטו זה מסוכן כאן. צריך להבין, אבל בהנחה שזו כותרת ואחר כך יש ביאור, למה זה מוצדק מתוך עניינה של הפרשה? אבן עזרא כותב כאן, שהזכרתי אותו כבר השבוע, אבן עזרא כותב שדבר מפתיע, הוא אומר שכי תצא מחנה על אויביך, הכוונה רק, הוא אומר, זה מחנה ארון ובתוך המחיצות. כבר למדנו בפרשת שבוע שעבר, שכתוב כי השם אלוקכם ההולך עמכם, ילחם לכם עם אויביכם, מפרש רש"י, אני מקווה שאתם זוכרים, 3 מילים, נו, זה מחנה ארון, נכון? זה מחנה ארון. ארון הברית נמצא בתוך המחנה. היינו שהמילים, השם אלוקיכם ההולך עמכם, או בפרשה שלנו, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, הם לא הפשטה רוחנית. כאילו, הקדוש ברוך הוא נמצא, כאילו בכל מקום. לא, הם מילים קונקרטיות, הם מתארות את המבנה של המחנה. כך רש"י אומר שם, יש להניח שאותו דבר כאן, רש"י יפרש, לא צריך לפרש פעמיים. כוונה אותו במחנה ארון. אבן עזרא הולך עם זה עוד צעד. עוד צעד מפתיע, שלדעתי איננו פשוטו של מקרא כאן. אני אסביר תכף למה. אבן עזרא הוא פשטן, והוא חשב שזה פשוטו של מקרא, אבל לעניות דעתנו אנחנו נחלוק, וזה דעת רוב המפרשים, אז זה לא מפריע לי לחלוק. אני אלך כפרשים אחרי. אבן עזרא אומר, זה מחנה, מדובר על מחנה ארון, ורק בתוך המחיצות, כלומר, תיאורטית כאילו ארון נמצא מוקף במחיצות, בתוך המחנה, כמו שיש מחיצות למשכן, אז הארון הולך עם מחיצות, לא יודע מה הוא התכוון, אולי הוא התכוון שכל המשכן כולו הולך עם המחיצות שלו, זה דבר שקשה להיות על הדעת במחנה המלחמה, ההפך, התורה כותבת הרי שמקפלים את הכל, נכון? בזמן התנועה, זה לא כל כך מובן, אבל אבן עזרא אומר, רק שם בתוך מחנה שכינה, צריך לשמור על כל הדברים האלה.
על קרי לילה ויצא מחוץ למחנה ועל אי הפרשות וכולי. למה אבן עזרא מפרש ככה, לפני שנחלוק על, על, על דבריו, ולמה הוא מפרש ככה? נו, כי? כי קצת קשה לבקש מצווה שיוצא שישמור על הנהגות כאלה, קרי לילה יצא החוצה, תמי יצא החוצה, מלחמה, מה הדבר הזה, הפרשות, הן, כשאנחנו היינו בצבא, תסתכלו לי, הן וכולי, אבל כשאנחנו היינו, יש מחנה אוהלים בצבא, אז כשרוצים החיילים, נגיד את זה בלשון נקייה, להטיל את ממיהם, כן, אז הם לא הולכים 2,000 אמה מחוץ למחנה, אלא נעמדים, במקרה הטוב 20 מטר, ליד האוהל, במקרה הרע הנפוץ, מטר אחד מחוץ לאוהל, וכל המחנה מסריח מהריח של אותו דבר שדיברנו עליו. ככה היה היום, המחנות הם מסודרים יותר, אבל גם אם תהיו בשטח, מי שהיה בשטח, כן? כולי מכיר את, מכיר את האירוע הזה, כן? זאת אומרת, זה הקפדה יתרה, אני רואה. אז אבן עזרא אומר, זה קשור למחנה שכינה, כן? זה קשור למחנה שכינה, שנריה אומר, אבל יותר מזה צריך להגיד. לא רק בגלל שזו הקפדה יתרה וקשה לעמוד בזה, אלא גם בגלל שאופי הדרישות של התורה כאן מתאים לעולם של משכן ושל קדושה. הרי בעצם כפי שאמרנו, לא מדובר כאן על עבירות. נכון? הפרטים בפרשה הם לא עבירות. איך לעשות את הצרכים בצורה כזו, בצורה אחרת, או האם קרי לילה תובע שאדם אחר כך יש דיון בחזל, אדם שלא קרי לילה, מותר ללמוד תורה, אסור ללמוד תורה, תקנת עזרה, צריך לטבול, לא צריך לטבול, בסדר, זה כבר השלכות של הדבר הזה, אבל באופן בסיסי מדובר כאן על דרישות שהן בעיקר דרישות של נקיות הגוף וזהירות מתומעה, קלה, כן, תומעת קרי, תומעה קלה, תומעת ערב, כן, לא מתומעות הקשות. זה מה שהתורה דורשת במחנה, כאילו זה דברים חמורים יותר שצריך לדרוש. אז אבן עזרא אומר, זה מתאים למחנה שכינה. כשנמצאים במחנה שכינה, כשנמצאים במשכן או במקדש, שם באמת דורשים נקיות, צניעות, תומעה, זה דרישות גבוהות שקשורות לזה שהשם נמצא שם. איפה זה נכון? בתוך המחיצות. מובן? כן, לא, לא בכל המחנה, זה לא, לא רלוונטי. אבל, פשוט... או, נו, למה? ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא רק הקפה, הכל, לא רק המשכן, כל המחנה. כן? זאת אומרת, האמת אתה צודק תיאורטית, אבל דרור צודק, אני חושב, למעשה. וזה, וכך שיטת רוב המפרשים. שנכון שה, כאילו הגרעין של הקדושה הוא המשכן, אבל הגרעין של הקדושה מתפשט לכל המחנה, התביעה מתפשט לכל המחנה. לא רק במקום שבו יש ארון, לא רק במקום שבו ספציפית אנחנו מזהים את השכינה, אלא זה אומר לנו שכל המרחב צריך להיות מקודש, והנהגת האדם בעדינות, בצניעות, בקדושה, חייבת להיות שייכת לכל המחנה. זה בדיוק מה שקורה כשאנחנו עוברים מפרשיות התומעה בספר ויקרא, החצי הראשון שלהם, אל החצי השני שלהם. כן? מה מילת המעבר שמעבירה אותנו מעולם של תומעה לעולם של חברה? כל החצי הראשון זה תומעות, קורבנות ותומעות, נכון? זה כל קשור למשכן. מה המילה המתחדשת בחצי השני של ספר ויקרא? קדוש, קדושה. המילה שנמצאת גם פה בפרשה, נכון? קדושה היא מילה שמרחיבה את הרעיון של שכינת השם, של נוכחות האלוקים, המחייב את כל האדם, את כל החברה, ולא רק במחנה. אז צודק אבן עזרא שזה קשור לנוכחות השכינה, אבל באמת עיקר הרעיון שנמצא כאן הוא הרחבה לכל המחנה, נכון? וזה קשה, אבל חברה ישראלית שמבינה שיש בתוכה, מחנה ישראל, שמבין שיש בתוכו שכינה, שאלוקים שוכן בכל מקום, מחויבת בגדרים גבוהים יותר, בסטנדרטים גבוהים יותר של צניעות ושל קדושה ושל ניקיון במובן האסתטי. מחנה ישראל צריך לשמור על ניקיונו, והפרשות צריכות להיות... מה זה? אמת, אמת, אמת. אמת, נכון. אבל כאן אנחנו צריכים לומר שני דברים. כן, יש כאן שני דברים שהם הפוכים ומשלימים. אני שואל את השאלה, אז מה זה רק במלחמה? אז רש"י כבר תרץ, משום שהשטן מקטרג בשעת הסכנה, ואנחנו נוסיף על מה שרש"י אומר, כן, נוסיף על מה שרש"י אומר, השטן הוא יצר הרע ומלאך המוות, ריש לקיש בבא בתרא, משהו כמו י"ד, תתוו, כן, ריש לקיש אומר, הוא שטן, הוא יצר הרע ומלאך המוות. השטן המקטרג יכול להיות הסכנה, כן, חס וחלילה יקרה לך משהו אם לא תקפיד יותר, אבל השטן המקטרג הוא גם היצר הרע. כלומר, החברה
במצבה התקין, בעולם התרבותי, ממילא יש לה הגנות ונימוסים ובושה וכל המרכיבים הפסיכולוגיים שגורמים לאדם שהוא לא יעשה את צרכיו באמצע הרחוב, נכון? והוא לא ינהג בהתנהגות גסה, למעט אנשים בודדים, אבל זה לא, זה כמעט מובן מאליו, ויש לו מקום להתפנות, ויש לו, זאת אומרת, הוא נוהג בהנהגות מנומסות, כן, הנהגות לצניות וכו', באופן טבעי. כשהצבא יוצא למלחמה, כשהחיילים יוצאים למלחמה, אז מופעל הצד האגרסיבי שבאדם, אין משפחה, אין נשים, כן? אין בושה, יוצא כן, יוצא מאדם כל האגרסיות, כן? האלימות, וגם המבנה החברתי שמגן עליו, מה שאדם מתבייש בדרך כלל לעשות, הוא לא מתבייש. ולכן קל הרבה יותר להטיל את ממך מחוץ לרגע ליד האוהל, מה שלא היית עושה בחיים, כאילו בבית, או קרוב לבית, או בחצר, כי לא היית מעלה על דעתך, ולחשוף את הגוף, מה שלא היית עושה בחברה תרבותית, בני אדם תרבותיים, כן? כשהיה דבר כזה עוד, כן? אז לא עושים דבר כזה ברחוב, כן? לא מסתובבים ערומים, כן? וכן הלאה, כן? אדם נזהר, אדם זהיר, הוא לא זהיר מהאסתטי, זהיר מהצנוע, כן? בתוך מצב החברתי, לא כן בצבא. מי מאיתנו שהיו במילואים, זה בעיקר אני מהיושבים פה, כן? אז יכולים להעיד ולספר על זה שהנה, גם הרב צח יכול לתמוך בי, כן? להעיד ולספר שרואים את הדבר הזה בצורה מאוד מאוד חזקה כשמגיעים למילואים, שאנשים שבחברה האזרחית לא היו מעלים על דעתם דפוס מסוים של התנהגויות או צורה מסוימת של דיבור, מגיעים לצבא, נכנסים לתוך המצב הזה, הבושה יורדת, האישה לא נמצאת, אנשים שולחים עם עניבה וחליפה וכולי, פתאום אתה מוצא צורה של התנהגויות או צורות של דיבור, כן? באופן מאוד מאוד חריף, שכאילו הכל נופל, ההגנות נופלות. והתורה אומרת, אין דבר כזה. מחנה הוא קדוש, כן? לכן צריך לומר את זה. גם מצד השטן המקטרג בשעת הסכנה, אבל גם השטן שהוא הדפוס הנפשי שפועל בזמן המלחמה. זה מהלך אחד, מה שאמרתי עד עכשיו, שהוא ממקד את הטענה של הפרשה הזאת, שוב, בדברים העדינים, שהם צניעות, אסתטיקה, קדושה, כן, וכולי, ושגם הם תביעה של מחנה ישראל. צריך לשמור על הדינות, צריך לשמור על בושה, צריך לשמור על הגוף, לא להתפרק מהיסודות הנפשיים, גם אלה שהם לא איסורים ממש, כן, לא נשאלה של איסור. ודווקא במחנה, בגלל האופי שלו, צריך לשים לב לכך שהשכינה נמצאת בתוך המחנה. ואם אנחנו שומרים על עקרונות של טומאה ושל נקיות ושל עדינות אנושית בתוך המחנה, אנחנו מביאים את זה שאנחנו יודעים שאנחנו נמצאים ליד האלוקים, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחנך, וממילא שומרים על צלם האלוקים. בסדר? זה מהלך אחד בפרשה. אבל אחרי שאמרתי את כל זה, יש לי עוד 10 דקות להציע מהלך אחר, נוסף. הוא המהלך של הרמב"ן. לא כדי לחלוק על הראשון, אלא כדי גם ללמוד רמב"ן וגם להציע קומה נוספת, מדרגה נוספת בפרשה. אומר הרמב"ן, מצטט את רש"י, אבל אז הוא אומר את המילים שלו, והנכון בעיניי בעניין המצווה הזאת, היינו, ונשמרת מכל דבר רע, כי הכתוב יזהיר בעת אשר החטא מצוי בו. זה אנחנו אמרנו כבר, נכון? מה זה בעת אשר החטא מצוי בו? בעולם שאין נימוסים, אין הגנות חברתיות, אין בושה, יש אגרסיביות, גבריות, בלי נשיות, כן, זה הצבא, זה עולם שהחטא מצוי בו. והידוע במנהגי המחנות היוצאות למלחמה, בעולם הכוונה, כי יאכלו כל תועבה, כלומר, הם לא מקפידים באוכל וכולי, אלא אוכלים בצורה ברברית, פרימיטיבית, יגזלו ויחמסו. הביזה, השוד, נפוץ ביותר בכל מחנות המלחמה, כמעט בהיסטוריה, ולא יתבוששו אפילו בניאוף וכל נבלה, וגם הבושה יורדת. אומר הרמב"ן, ולא יתבוששו בכל ניאוף, דברים שאנשים לא מעיזים לעשות. כן, צורות של דיבור וצורות של התנהגות. והישר בבני אדם בטבעו, כלומר גם אדם שהוא ישר בטבעו והוא מתנהג בעדינות ובנימוס ובצניעות, אומר הרמב"ן, התלבש באכזריות וחיימה כצאת מחנה על אויב. והוא זקוק לכך, ושככה נלחמים, ושהמלחמה טובעת אכזריות. המלחמה טובעת הקשחת הלב. אי אפשר להיות עדין במלחמה. הוא זקוק לכך, ולכן זה מסוכן, בגלל שהוא זקוק לכך. על כן יזהיר בו הכתוב, ונשמרת מכל דבר רע,
כלומר, מה זה הרע לפי הרמב"ן? לא מה שכתוב אחר כך. אלא אכזריות, אלימות, תועבה, כן, מינית במובן, במובן הרחב שלה, כן? אובדן ההשתונות המוסרי על כל צדדיו. זה כל דבר רע, זאת המשמעות של רע. המילה רע בשפה המאוחרת יותר, לדעת הרמב"ן, שייכת למרחב המוסרי. אדם מאבד את היושר הטבעי, את העדינות הטבעית שלו בכל הממדים. זה ונשמרת מכל דבר רע. עכשיו הרמב"ן אומר את מה שאמרנו קודם, הוא יודע את זה. ועל דרך הפשט היא אזהרה מכל הנאסר. מה פירוש המילים? על דרך הפשט היא אזהרה מכל הנאסר. מה הוא אומר? כותרת למה שכתוב אחר כך. הרמב"ן מבין שיש קריאה כזאת אפשרית, ואף על פי כן, וזה צריך ללמוד בעדינות בדברי רמב"ן, הרי בהתחלה הוא אומר, והנכון בעיניי במצווה זו, נכון? ואחר כך הוא אומר, על דרך הפשט. אז מה היחס בין הנכון בעיניו לבין דרך הפשט? לקרוא רמב"ן בעדינות, רמב"ן היה מאוד מאוד מחויב לפשוטו של מקרא, ולכן הוא זהיר לומר, על דרך הפשט יזהיר עזרה מכל הנאסר, כמו שהסברנו בשיטת רש"י, ואז כל מה שכתוב זה כי השטן מקטרג בשעת סכנה, כן? אבל בעצם כל דבר הזה כל מה שכתוב בהמשך. אז מה זה הנכון בעיניי? נכון בעיניי פירושו של דבר, שגם אם במובן המילולי אפשר לפרש את מכל דבר רע, שנאמר בהתחלה ככותרת להמשך, הרמב"ן אומר, אני צריך להבין למה יש כותרת כזאת, ולמה התורה השתמשה במונח כל דבר רע. ואני שאלתי את עצמי, זה דבר שבספר לא כתבתי, כן? עכשיו שהתכוננתי לשיעור, אז חשבתי עליו מחדש. בספר כתבתי כל מה שאמרתי בחלק הראשון של הדברים, ולא דברי הרמב"ן. אבל חשבתי על הרמב"ן עוד פעם. אם הרמב"ן אומר שמשהו נכון בעיניו, צריך להקשיב היטב, לא סתם הרמב"ן אומר דבר כזה, כן? למה הרמב"ן מפרש פירוש מרחיב מכל דבר רע? אז חשבתי, הרמב"ן מקשיב, יש כאן מילים, מכל דבר רע, אז גם חז"ל יש להם כל מיני פירושים על כל דבר רע, למשל כל דיבור רע, שלא לדבר לשון הרע במחנה. זה אף לב אפלה, כאילו חז"ל, לא לדבר לשון הרע במחנה. כן? זה יכול להרוס את, כן, את הלכידות, כן, את החברה בתוך המחנה. אז חז"ל אומרים, דבר רע זה דיבור רע, בסדר? זה קצת דרש, אבל זה דיבור רע, כן? ויש מי שלומד איסור רכילות מכאן, בגמרא בכתובות, כן? מכל דיבור רע, ואז לא תכחיל בעמך ופרש באופן אחר, כן? אבל זה אמרתי קצת בצד. הרמב"ן מקשיב למה שכתוב, ונשמרת מכל דבר רע, ולזה שיש כותרת, וגם לסיטואציה. יוצאים למחנה, ואז הוא שואל את עצמו, מה זה רע? מה פירוש המילה רע? כן? מה שכתוב בסוף, והיה מחנך הקדוש ולא יראה בך ערוות דבר, אלה מילים מדויקות שמתאימות לנושא של הפרשה. אבל למה התורה משתמשת בביטוי כל דבר רע? למה התורה קוראת רע? אני חושב שזה העינו החדש של הרמב"ן, צדה את המונח הכללי הזה, כל דבר רע, שהוא כולל יותר מאשר קדוש וערוות דבר, שאכן מתייחס לפרטים שרשומים לפני כן, שוב, קדושה במובן של זהירות בצניעות, בערווה, אפילו בנקיות הגוף, באי חשיפתו וכו', במובן של כל המחנה, הרחבה למחנה, אבל עדיין זה הנושא. כן, זה הנושא, אבל מה זה כל דבר רע? ואם נחפש את המונח רע במקומות אחרים בתורה, זה מה שעשיתי לפני השיעור, כן, נחפש במקומות אחרים בתורה, לא נמצא אותו בהקשר של ערוות דבר וקדושה וצניעות וכו' וכו', לא שם הוא נמצא. כן? המונח רע מופיע בשני הקשרים עיקריים בתורה, אני מתמצאת את הדברים. אחד, זה דברים שהם רעים לאדם וטובים לאדם. אפשר לעשות רע לאדם, כלומר לפגוע בו, להזיק לו. ישמר לך מדבר עם יעקב מטוב עד רע. כן? רעה גמלנוחה, כן? עשינו לך רע. עשיתי לאדם רע, פגעתי בו, הזקתי לו. כן? רע וטוב במובנים הפשוטים של החיים. רע לי וטוב לי, כן? מבחינת האדם. זה מובן אחד. והמובן השני זה מה שנמצא בספר בראשית, פסוקים מפורסמים. וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. או בהמשך, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, נכון? זה המונח רע. המונח רע כאן מתייחס למעשה אדם באופן כללי, שמפורטים אחר כך, תשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס,
וירא אלוהים את הארץ, והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ואת הרמב"ן מבין שהרעה מתייחסת להשחטה של האדם, הן בתחום המוסרי, כסף, ממון, שוד וכולי, והן בתחום האישי, המיני, כן? נמצא שם גם בדור המבול, כן? שחטו בעריות ובגזלה. והוא מבין שההשחטה הזאת מופיעה כאשר המבנה של החברה האנושית מתפרק והגנות נופלות, כי דרך היוצאים במחנה. ולכן התופעות הכי נפוצות במחנות המלחמה מאז ועד היום הם ביזה ואונס. התופעות הכי נפוצות, אונס נשים וביזה. וזה הולך עד המבול, רע. ושוב, הרמב"ן בעינו החדה, הנכון בעיניו החדות, כן? עם במליצה על מילותיו, כן? שם לב למונח הזה, לכותרת. הוא אומר, זה לא סתם שהתורה לא נקטה את המונח שבסוף. היא רצה להגיד משהו יותר כללי, שנקשיב למשהו יותר כללי. וזה רע. שני הדברים האלה הם רעים, כן? עכשיו, אני רוצה למצות את מה שהרמב"ן אומר במובן האקטואלי. הרבה, כאילו, כל העיסוק שלנו, עכשיו במלחמה, כן, השם, הצבא הישראלי הוא צבא מוסרי או לא, עושים בסוגיה של חפים מפשע. ולא שהסוגיה הזאת היא לא חשובה, אבל לדעתי מכתיעה את העיקר, ואני אסביר למה. אני חושב שבאמת המבחנים שהרמב"ן מציב כאן, ונשמרת מכל דבר, שהתורה מציבה כאן, ומה זה מכל דבר? מה שכתוב במבול. כלומר, השאלה אם אנחנו הופכים אכזריים, ואנחנו מורידים את ההגנות המוסריות שלנו, ואז אנחנו לוקחים שודדים שלא לצורך, לוקחים ביזה שלא לצורך, או חלילה, יש אונס נשים, כאילו השאלה, כן, השאלה הזאת, היא השאלה שבה נבחן הצבא. שאלת החפים מפשע היא שאלה של דרכי המלחמה, והיא שאלה מורכבת. אנחנו יודעים שבדרכי המלחמה לא תמיד אפשר להימנע מהריגת חפים מפשע, ומי הם חפים מפשע, ומי הם מסייעים וכו'. ולא שזה אומר שאפשר להרוג כל אחד, אני לא בעמדה כזאת בכלל, אבל באמת שאלה מורכבת, מאוד מאוד מורכבת בדרכי המלחמה. המלחמה היא מממים, עמים נלחמים אחד בשני, יש הרבה מאוד מעגלים שמקיפים את הלוחמים ממש, לא תמיד כשנלחמים בעם אחר, בוודאי לא בשטח עירוני, בשטח בנוי, אפשר להפריד בין חפים מפשע, לא חפים מפשע, אפשר להשתדל, לא שם נמצא המבחן של צבא מוסרי או לא מוסרי, כאמור אם הוא נוהג לפי כללים, לא, אם אנחנו לא הורגים חס וחלילה סתם ילדים, כי אנחנו יכולים להרוג ילדים, חלילה, לא שתבין אותי לא נכון, כן, אבל לא שם נמצא המבחן, איפה נמצא המבחן? אם המידות מושחתות, ואם זה בא לידי בהתנהגות שהיא מבטאת ניצול של המצב לטובת היצרים שלי. בזה בא המבחן של צבא מוסרי. זה מה שהרמב"ן אומר. אם יש אונס, הושחתנו. אם יש ביזה שלא לצורך מביאים כסף הביתה, הושחתנו. בזה המבחן הברור. ואם אנחנו שומרים על המידות שלנו, אז מה שצריך בשביל המלחמה, עושים בשביל המלחמה. אבל מה שלא צריך, והוא ביטוי של יצרים פיריים, של נפילת ההגנה, שאם אנחנו במחנה אז מותר הכל, אכזריות, השחתה, כי דרך המחנות היוצאים בצבא, הסימן ששכחנו שאנחנו נלחמים כששכינה בתוכנו. וזו מלחמה יהודית, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך. וכבר אמרנו, מחנה ארון, ומה זה מחנה ארון? לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב. עשרת הדיברות, זה מחנה ארון. זאת אומרת, זה הערכים שכתובים בארון. לא מבחן החפים מפשע, שוב שלא, אני מדייק, ולא שאפשר לעשות מה שרוצים, אבל המלחמה מחייבת להרוג חפים מפשע. זה לא המבחן, המבחן איפה הלב נמצא, איפה התודעה המוסרית נמצאת, וזה באמת מבחן. ואמרתי ואני חוזר עוד פעם וזה נסיים, אבל צריך, זה מבחן חינוכי רב ערך, כן? שהמבחן של צהל, אני חושב שצהל עומד בו בהיבטים מסוים ב-100%, בהיבטים אחרים קרוב ל-100%, כן, חיילי ישראל. ואם לא, אז יש תגובות מאוד מאוד חריפות בצבא. זה המבחן של ההשחתה המוסרית. היצרים עובדים, אנחנו מנצלים את המצב לעשות כל רע וכו'. ומבחנים האלה שהזכרתי, כלומר, האם ישנה השחתה מינית, אלימות מינית, והאם יש השחתה מוסרית של גזל, של שוד, של אכזריות וכו', של עינויים לשע וכו' וכו'. אני אומר, במבחנים האלה, רובו ככולו של הצבא, עומד בסטנדרטים של שום צבא בעולם, לא עמד בהם בשום רגע בהיסטוריה, ולמעלה מזה, בחלק מזה אפילו ב-100%. לא ידוע לנו על שום חריגה, ובתים מסוים חריגות בודדות. ואם יש חריגות, מטפלים בהם, זה חלק מהכוח של הצבא, לא, זה לא הופך להיות דבר מותר או דבר לגיטימי. וזה מה שהרמב"ן אומר. ולכן נוכחות שכינה
היא גם ביטוי של עדינות הנפש, במובן של עירום, צניעות, צורת הדיבור וכו', וגם ביטוי של היסודות המוסריים שהחייל הישראלי שומר עליהם במלחמה. כי יש שכינה בתוך המחנה, וזה אומר שאני זוכר שאני צלם אלוקים, ושהצלחה במלחמה תלויה בקדושת המחנה, בנשמרתה מכל דבר רע, כפי שהרמב"ן כותב כאן בהתחלה. אז זה הנכון בעיניי, ואני חושב שגם מה שביארנו על דרך הפשט, הוא כרשי, שהרמב"ן מודה, שאפשר לפרש ככה דרך הפשט, כותרת ואחר כך פירוט שמתייחס למובן הספציפי של דרישת נוכחות השכינה, מחנה שכינה, ניקיון, צניעות וכולי, קדושה, וגם מה שביאר הרמב"ן בהרחבה, שאני חושב שנובע בצדק מתוך הבנה פשטית של המונח רע, דבר רע, והשימוש במונח רע בתורה, הנדיר כאן בהקשר הזה, שניהם הם מבחני אמת של הצבא הישראלי, של נוכחות השכינה וגם של ההצלחה, להצילך ולתת אויביך מפניך. כך התורה אומרת, שבזה אנחנו נבחנים, ובזה תלוי הניצחון או ההפסד שלנו. אם אנחנו שומרים על ייחודיותו של צבא ישראלי, שהוא צבא של מחנה שכינה, צבא של קדושה, ולא רק צבא של עוצמה צבאית, כוח, אני יודע, אלימות וכו' וכו'. בזה המבחן שלנו. יום מבורך.